אז שלום, שלום לכולם. אני רוצה להציג לכם את תקרת יורוויז'ן. אז מה התמצית האסטרטגיה שלנו? אפשר לראות פה, אנחנו, יש לנו טכנולוגיה מתקפלת, אנחנו מייצרים בכל מקום, אנחנו מוכרים בכל מקום, אנחנו משתפים פעולה עם כולם, אנחנו נותנים סיכונים לא הגיוניים. נכון? כמו שבורת אומר. למעשה, כמו יותר טובה לאסטרטגיה שלנו, אתה רוצה יותר טובה לאסטרטגיה שלנו, היא זאת. אנחנו קוראים לו פיסט. ולפני שאני אסביר מה זה פיסט, בדיוק אני רוצה לחזור שלב אחד אחורה. זוכרים את מיסטר פורטר? דוקטר פורטר. אז הוא דיבר על כך שחברה יכולה להתחרות בשלושה רבדים. רובד של דיפרנשיישן, רובד של קוסט לידרשיפ, רובד של פוקוס. אז איפה אנחנו? אנחנו פה. אנחנו בפוקוס. אוקיי? אז חזרה לפיסט, מה זה פיסט? פיסט קודם כל זה פוקוס, כאמור, אוקיי? אנחנו מתמקדים בשווקים נתוני סיכון שזה ארצות הברית ואירופה. פיסט זה אינדפנדנס, זה בעצם אי תלות בספקים ובבעיות שלהם. אנחנו מייצרים ביסים וצ'יפים בעצמנו. פיסט זה סטביליטי, זה התפתחות, בטיחות, סבירות בהתפתחות. אוקיי, ופיסט טכנולוגיה. כאשר אנחנו עוקבים אחרי השוק, אנחנו קונים כשצריך, אנחנו משקיעים ב-R&D כשצריך, ואנחנו עם היד על הדופק עם הטכנולוגיה. חוץ מאסטרטגיה מאוד חזקה, יש לנו גם צוות מנצח, יש לנו את אלי, המנכ"ל, את שדי, גורו של המרקטינג, מקס, אשף הכספים, אותי ואביחי מנהלים את מחלקות ה-PC והצ'יפים. בואו נראה איזה טלטלות עברו עלינו במהלך המשחק. אחרי שכולנו השקענו, לא מספיק כסף, הגענו למצב של דומיננטיות מאוד חזקה של הוולסלרים, מחסור בצ'יפים, בשלב הבא היה לנו מחסור בצ'יפים, מחירים מאוד גבוהים של צ'יפים, שליטה של מוכרי הצ'יפים, ועכשיו כרגע יש לנו משבר מאוד חזק בברזיל. איך כל זה השפיע עלינו? לא השפיע עלינו בזכות הפיסט. אז איך החלטנו לנווט את דרכנו? בהתחלה באמת בנינו את המפעלים, כאשר ההחלטה שקיבלנו בהתחלה היא לבנות גם מפעלי PC וגם מפעלי צ'יפים, כדי לא להיות גלויים בספקים אחרים וגם למקסם את הרווח. עכשיו, כמו שאלי אמר, אנחנו חברה של פיסט לא נקפוץ מעל הבוטיק, לא נתפזר, אלא באמת לבנות את עצמנו מההתחלה כאיזשהו גרעין ששומר גם על היכולות הייצור שלו, ועם זה להתקדם ולהתפתח בשווקים. את הלבנים הבאים, אנחנו השקענו בפיתוח של מרכזי המכירות שלנו ובניית הברנד, עד שאנחנו מתחילים לראות עלייה במכירות. ובפיו חמש, זה הרבעון שבו התווסף לנו מספיק כסף כדי להשקיע ולבנות עוד מפעלים, להגדיל את יכולת הייצור שלנו. שוב פעם, גם בכיוון של צ'יפים וגם בכיוון של PC. ואנחנו צריכים לעשות את זה לקראת Q6, גם בגדילה בכמות המפעלים, אבל גם עלייה באקוויטי שלנו בגלל המכירות שתפסו. אז קצת מספרים בעצם. כמו שאנחנו יודעים, במשחק השוק הכי מסוכן, ואני חושב שאין פה ספק הוא ברזיל, אנחנו בכלל לא נמצאים בשוק הזה. אם אנחנו משווים את המספרים שלנו למספרים של כל התעשייה, כאשר אנחנו הרי מפזרים את הסיכויים שלנו בכל התעשייה, כשאנחנו מספקים צ'יפים לעצמנו, מתעסקים בייצור צ'יפים למטרותינו, ייצור PC ושיווק PC, אז בהחלט אפשר להשוות אותנו לממוצע השוק, כאשר ברוב המדדים אנחנו הרבה מעל הממוצע. חוץ מאולי רטורן און אסטס, וגם זה הוא מצב זמני בהחלט. אנחנו יכולים לראות את ההתקדמות של האקוויטי שלנו מרגע תחילת ההתרחבות והברנדינג. בין Q4 ל-Q5 חשוב מאוד לציין שפה עשינו את הרכישה של המפעלים והתרחבנו בצורה מאוד גדולה, יחד עם זה עדיין הגדלנו את האקוויטי, יחד עם המהלך הזה, ולא האטנו. עכשיו אנחנו מייצרים בקפסיטי יותר גבוה. כמובן עד עכשיו לצרכי ההתרחבות היינו צריכים השקעה חוזרת מאוד מאוד גבוהה כדי 100%. המצב יכול בהחלט
בהמשך מה שאנחנו יותר בונים זה יותר להתמקד על היעילות, על ידי אינטגרציה ורטיקלית, כמו שאמרנו, הגדלת יתר אפילו מהמצב הנוכחי של כוח המחירה שלנו, כאשר באירופה אנחנו כבר הגענו בעצם לפול קפסיטי אפילו במובן הקודם, להוריד את הפלואו-בק ריישיו ל-33% על מנת לאפשר המשך צמיחה ויחד עם זה להחזיר קצת כסף למשקיעים, ולהגיע למספרים מוערכים של פרופיטס פר פיסי בארצות הברית ולאירופה. אנחנו מעריכים ב... טוב, אז מה אנחנו יודעים על השוק הסיני? אנחנו יודעים שזה שוק שהוא לא יציב במיוחד, יש בו יכולת ייצור PCs מאוד יעילה, יכולת ייצור צ'יפים לא מאוד יעילה. יש 10 חברות שהולכות לבוא מסין כדי לחבוש את השווקים שלנו. האסטרטגיה שלנו לגבי סין זה אנחנו רוצים לנצל את היכולת ייצור של ה-PCs שם. אנחנו לא הולכים לייצר, אנחנו לא הולכים למכור בסין, אנחנו נמנעים מהשווקים שהם לא יציבים. אנחנו רוצים כן לעשות strategic partnerships עם החברות הסיניות שיוכלו לנצל את הברנד שלנו כדי למכור את המוצרים שלהם בתוך התוכנית. דוגמה להצלחה. אז למה אנחנו רוצים את הכסף שלכם? אנחנו רוצים להמשיך באסטרטגיה שלנו בתור vertically integrated. אנחנו רוצים להגדיל את הקפסיטי שלנו, כי אנחנו רואים שהמשחק הולך יותר ויותר בכיוונים האלה. סליחה, שוב. האיכות שלנו כרגע, כמו שכתוב לנו, 24 מיליון סוויס פרנק. אנחנו רוצים לתת לכם 38.5% מהחברה עבור 15 מיליון סוויס פרנק. רק כדי להגיד מילת סיכום, האסטרטגיה שלנו זה להיות פוקסים, להיות טובים, להיות סטבילים, להתמקד בטכנולוגיה. אנחנו נהיה הקומפוננטה הסולידית בתיק ההשקעות שלכם.